והפעם במה בקרטון, או מה בצידנית, אפשר לומר, אופו שלחו איזה משהו נחמד. קודם כל, אופו רינו 7, זה הטלפון. בואו נתחיל איתו ואחר כך נראה את כל הקשקושים החמודים שהם שלחו. אז מה מעניין באופו רינו 7? קודם כל, האם זה מצ'טה? עכשיו שלכם, תמורת לא יודע כמה כסף, מלפני 30 שנה בערך. אז אופו, חלק מתאגיד BBK, הם מחזיקים גם את ויבו, את רילמי, את וואן פלאס, ואופו. עכשיו, יש הרבה קווים דומים בין החברות, בין המוצרים, בין החברות, אתם יודעים, זה הכל חברה אחת בתכלס, הם חולקים ביניהם ככה את ה-IP, מה שנקרא, ה-Intellectual Property, לא את הכתובת IP. אז המכשיר הזה, שרק עכשיו הגיע לארץ, הוא מגיע עם הטן 65, קודם כל הוא מגיע עם הטן, זה כבר משום מה מיוחד היום, כן? אבל הוא מגיע עם הטן 65 וואט וכבל USB ל-USB C, קול. המסך פה זה 6.43 אינץ', שזה מסך נאה ביותר, הוא Full HD, פלוס זה יוצא 2400 על 1080, שזה רזולוציה יפה מאוד. המצלמה הראשית פה היא 64 מגה פיקסל, שזה נחמד. יש לו מעבד Dimensity 900, והדגם הזה תומך ב-5G, והוא מגיע גם עם 8 ג'יגה רם, אז זה אחלה. הבטריה פה היא 4500 מיליאמפר. ואתם יודעים, עם מטען של 65 וואט זה הולם. אז איך הוא מרגיש? ב-173 גרם הוא, האמת יחסית קליל, לעומת מה שראינו בזמן האחרון. המסך שלו, הבהירות המקסימלית היא 800 ניט, הטיפיקל שלו היא באזור ה-430 ניט, שזה די נמוך אם משווים נגיד ל-S22 אולטרה ב-1750 ניט בפיק, לעומת 800, זה הרבה הפרש. למרות שבדיוק, כרגע זה נראה יופי, אבל you know. מערכת ההפעלה פה היא אנדרואיד 11, שזה קצת מאכזב שמכשיר חדש לגמרי מגיע עם מערכת הפעלה שיחס... טוב, היא לא ישנה, אבל היא לא הכי חדשה. ועם זאת, הממשק שלהם, ה-ColorOS, הוא מגרסה 12, אז לפחות זה. אז מערכת הקבצים פה היא UFS 2.2. אז אם נשווה את זה למשל לאחד מכשירי אנדרואיד החדשים, כמו אלה של סמסונג, שם זה UFS 3.1, זה מתבטא בעיקר בהבדל במהירות הקריאה והכתיבה של הקבצים. עכשיו, לאו דווקא זה יחסון היד, כן, שזה כזה קריטי, אבל זה כן מופיע כשאתם רוצים לעלות וידאו, לשמור דברים, להעתיק אותם וכן הלאה. בהחלט רואים את זה. אז המצלמה האחורית היא 64 מגה פיקסל F1.7, שזה יפה מאוד, אבל העדשה האולטרה רחבה היא רק 8 מגה פיקסל, שזה לא משהו, ויש לזה גם עדשת מקרו, 2 מגה פיקסל. זה מה שראינו כבר באופו פיינד איקס, שהיה מגניב להלאה, כן? זה היה כיף להסתכל דרך עדשת המקרו, משהו שאגב גם ראינו ברילמי, GT2 Pro, שהושק ממש היום ביום הצילומים הזה. עכשיו, אפשר לצלם פה וידאו עד 4K ב-30 FPS, ותדיפו לשדי עד 120 אם אתם בקטע. המצלמה הקדמית היא 32 מגה פיקסל. איתה אגב אפשר לצלם וידאו בעד 1080p, לא יותר מזה. עכשיו משהו מעניין פה, יש לו שקע 3.5 מילימטר. זה לא ראינו הרבה זמן, אה? ובנוסף, זה תומך בלוטוף 5.2. אז באמת שכל האופציות פה פתוחות. יש כאן סורק טביעות אצבע אופטי מתחת למסך. עכשיו, לפי החברה, דרך המתן המהיר שמגיע איתו 65 וואט, אפשר להגיע מ-0 ל-100 בחצי שעה. אז זה המכשיר, בואו נראה את שאר הקשקושים שהם שלחו. למה זה? מה זה נחמד? כלום. מתרגשים להשיק בישראל סדרת רינו 7 סיריז 5G. נייס. בואו, זה קונספט נחמד. סט פיקניק זה תמיד מגניב. נחמד, עם כל ה... זה... אוי, זה חמוד. אוקיי, כאילו בייגלה, אבל... הם כאילו הוציאו מסקית ואז שמו ב... אוקיי. איזה ממתקים נחמדים. זה נהיה להיט הדבר הזה, אה? אוי, זה אני אוהב, זה טעים. זה קול. ובפנים, מה מסתתר לו? מה זה? זה אף פעם לא ראיתי. בלטנורה. מאיטליה, מה זה? בירה? זה יין. יין ופחית. מה אתם אומרים? יין לבן מתוק מבעבע קלות. 5%. אוקיי. זה אף פעם לא שתיתי, יין בפחית. כל הכבוד לפוינט על העבודה הנפלאה, אני ממש הולך ליהנות מהדבר הזה. אם אתם רוצים לראות את הסקירה המלאה על הטלפון החדש, תעקבו אחרינו פה למטה ובכל שאר המקומות שבהם השם הזה מופיע. ואתם יודעים, לא סקירות וסגיר הרגיל, לא יודע, תשלימו אותו לבד. קיצר, תבואו, חבר'ה, יהיה כיף, סבבה, יאללה. חג שמח, ביי.